يلا باي. سلام. الان على لوشا tonight, it's the kind of night. Add Netflix to this massage. Better yet, turn that shit off. Cause I love to hear you cussing at me. Like, oh shit, baby, too deep. You never felt. רגע, זה מורית על USB 1? כן. היי, היי. שומעים אותם טוב בבית? תנו לנו איזה פינג. סבבה, תודה דורון.
One, two, three. One, I put you first. Two of everything you deserve. Three, wishes please. Get you diamonds, rub your feet. Name it. Don't need no special occasion. Girl, I celebrate it. So go ahead and make it yours. Checklist. One, two, three. You can't tell me what you need. Baby, check this. A, B, C. You make it look so easy. On the guest list, it's you and me. We gon' need some privacy. I can give you what you want. Attitude and B, bad as hell, girl. C, can't believe I got you all to myself now. I don't get intimidated, girl. I celebrate it, so go ahead and make it. Yeah, checklist. One, two, three. You can't tell me what you need, baby. Check this. A, B, C. You make it look so easy on the guest list. It's you and me. We gon' need some privacy. I can give you what you want. Put it on a priceless. We love expensive. We do it big like it's Texas. Home movies all got 3X. Every night I count my blessings. And I love it. Place no one above it. It's your world, you can run it. You know that I'm going to go. Checklist. One, two, three. One, two, three. Ooh. Checklist. One, two, three. You can tell me what you need. Gonna check this. So easy on the guest list. It's you and me. We gon' need some privacy. I can give you what you want. You just need to put it on a checklist. Checklist. I can give you what you want. You just need to put it on a. Time to let the beat drop, baby. I'ma let you know it always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always gotta rush. Gotta build that trust. With two birds just singing that song, singing that la di di do di da. Melodies go back and forth. You sitting on that G string. Maybe I just struck a chord. The music's in your heart. That's where I'm gonna start. And if you just play along, I'll make sure I'm in tune. This concert just for two, cause this is our first song. Sorry I had you waiting so long. Gotta make it perfect, it can't be wrong, no. Tryna keep doing it right when you on my mind. Cause you on my baby. אנחנו כבר מתחילים. I treat you like a lady. לפני או אחרי, אני אפילו לא הבנתי, כי זה אימא שדיברה איתו, אני דיברת איתו. אז אפשר גם עדיין. שירן, אני מסביר לך שאני ניסיתי לעצמי אימא שלי, לא יודע מתי. זה בדיוק הבעיה. מה זאת אומרת? שהוא לא יודע מתי הוא יתפנה. מה הוא אמר? לא יודע. שהוא יפגוש אותנו אחרי הפגישה של השוויצרית, הוא לא יודע להגיד מה. אבל הוא מבין שאנחנו לא מתאהבים, אנחנו צריכים להתפנן ולסלול לשם? הוא יודע את זה. אז הוא לא יכול להגיד לו דבר עכשיו. הוא אמר שהוא ידבר איתנו בשישי. בערך באיזה שעה? אני לא יודע, שאלתי, היא לא יודעת להגיד. מתי הפגישה בשוויצרית? היא לא יודעת להגיד לי. אחי, שומעים אותך. חבר'ה, שימו על מיוט. לא שומעים כלום. רגע אחד, מסדרים משהו. שומעים אותי? עכשיו כן.
אז ברוכים הבאים למיטאפ נוסף של Node.js, וואו! יופי, יופי. אז ככה, מילה עלינו, על לושה. חברת דאטה פועלת בעולמות ה-SaaS, B2B. בעצם אנחנו מספקים פלטפורמה לאנשי גיוס ומחירות. מקצרים להם כל מיני תהליכים בעזרת מידע עסקי שאנחנו מספקים להם, ככה שהם יוכלו להתעסק אך ורק בעבודה שלהם, זה במחירה או בגיוס. חוסך להם זמן וכסף, זה ככה מילה עלינו. אנחנו מגייסים בטירוף, היום אנחנו יושבים פה באזרלי, מונים כ-120 איש, ועד סוף השנה רוצים להגיע ל-200 איש. יש לנו מלא Node.js אצלנו, מלא תקנים של back-end, full-stacking, dev-ops, ארכיטקטים, מה שאתם לא רוצים, מלא משרות פנויות. יופי, אז מה הבלוס שלנו היום? יש לנו את ג'ורדן שהולך לדבר על parallel testing, יש לנו את יונתן שהולך לדבר על data oriented in JavaScript, ובסוף אנחנו הולכים בעצם לחלק לכם, נגריל פה כל מיני פרסים, כנס של Node.tlv שיהיה לנו בסוף השנה, קופונים לפיצה בוולט, יש לנו ספרים דיגיטליים על ההרצאה השנייה שאתם שמעו, רישיונות ל-IntelliJ, וזהו לדעתי. מלא מלא פרסים, אז יש לנו את זה, לינק להרשמה להגרלות, תומר? אז תומר ישלח לכם בצ'אט, בזה הרגע, תיכנסו, תירשמו, ואולי תוכלו לזכות פרס מתנת. יופי, אז יש לנו את זה, מיטאפ הבא בחודש מאי הולך לקרות בוורסטיל, הוא הולך לקרות פיזית, אנחנו יודעים? לא יודעים עדיין. כנראה הוא יהיה פיזית. לושה תארח פה ביוני, שזה כן יהיה פיזי. וזה ככה מבחינת הלוז. שאלות לפני שמתחילים? יופי. אז אני רוצה לזמן את הדובר הראשון שלנו, ג'ורדן, במחיאות כפיים סוערות. רק רגע, רק רגע. תשימי הפאורפוינט. טוב, כאן טוב. ואנחנו לא רוצים... רוצים את זה רגיל. שאלה אם הם רואים את זה ככה, או שהם רואים את זה מצח מלא. בבית, מה אתם רואים? לא. לא, לא, הם רואים את זה ככה, לא? כן, כן. מעולה. יופי. יופי. יופי, רואה. יופי, מצוין. טוב, שלום לכולם.
שנייה רגע, אנחנו נסדר פה, זו תקלה טכנית קטנה. ואנחנו נמנע את הטופס, בצ'אט שלחנו טופס להגרלה של המיטאפ הנוכחי, אז זה כולל בעצם כרטיס NOTLV, זה כולל כרטיסים ופיצות. איך בבעל שומעים? מישהו שומע? כן, שומע. כן. ועכשיו... אתם שומעים? שומעים. כן. כן. כן, שומעים. יש לכם גספור, רינגר אושר, דווין? כן. יאללה. כן, הכל בסדר? יופי. אני אתחיל מההתחלה. אז קוראים לי ג'ורדן. אני... טוב, זה חזר. טוב, תעלה אותו, כן, ונסדר את זה. טוב, אנחנו שנייה ניצור קשר עם ה... ניצור קשר רגע עם הדובר הבא. הנה, אני פה, אני פה, חבר'ה. אהלן, מה העניינים? בסדר. אתה מוכן לעלות? כן. יש תקלה טכנית? כן, יש לנו פה איזה בעיה אצלנו. יאללה, מעולה. אז אתה יכול להתחיל, ואחר מכן, אחרי שיונתן אני אדבר, אנחנו נעשה הפסקה של 10 דקות, ומקווים מאוד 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 שג'ורדן כבר יוכל לעלות. יונתן שלך, בהצלחה. אם יש עדיין בעיה טכנית, אין לי בעיה לדבר. אני יכול בכיף להרחיב על הנושא שעתיים. לא, לא, אז לא שעתיים, יש לך את החצי שעה. רגע, יש פה מרד גדול גדול. הייתי בדרך, נסעתי את האמת בהירות נורמלית, 120. אתה יכולים פה להיות במיוט? פתאום שעוד לא הגעתי ל... אז שלום לכם, רגע, תתנו לי שנייה להתארגן. אני מצגת, בא לי קצת ו... סבבה, רגע. במיוחד אני מסדר פה את החלונות של זום. אוקיי, אז שלום לכם. רק שמישהו יהיה אמיץ או יפתח את המצלמה ויסמן עם היד שהוא שומע אותי, או שמישהו יפתח את הכל ויגיד... כן, אני איתך, שומעים, נהדר. מצוין. סבבה, אז שלום לכם, נעים מאוד, אני שמח להיות כאן. להתספר לכם על Data-Oriented Programming ב-JavaScript. תת כותרת, To Immutability and Beyond, למי שראה Toy Story. קוראים לי יהונתן שרביט, ובטוויטר קוראים לי ויאבל. מילים טיפה עליי, אז אני מפתח משנת 2001, כבר 20 שנה. גיליתי את האור פעם ראשונה עם JavaScript ב-2009, ופעם שנייה עם קלוז'ר בשנת 2012. יונתן, אתה מציג? מה? סליחה, שכחתי ללחוץ על הכפתור, כמובן.
תודה. אוקיי, אז רק שתראו. אוקיי, אז זה היה הסלייד הראשון. רואים? תודה רבה. אוקיי, אז ממש כמה מילים עליי ואז נצלול לפרטים. אז אמרתי, גיליתי את האור ב-2009, JavaScript, 2012, Clojure. יש לי פרויקט אופן סורס, JavaScript פלאגין חמוד מאוד, שנקרא קליפס, שכפי שתראו פה במצגת, מאפשר להריץ קוד סניפטס בתוך עמוד HTML. מכיוון שהמצגת הזאת היא ב-HTML, אז אתם תראו הרבה הרצה של קוד במהלך הסשן. אני כותב ספר שנקרא Data Oriented Programming, ולמה אני אומר כותב ולא כתבתי? כי ההוצאה לאור מנינג, יש להם רעיון מגניב כזה של אלפא ובטא ריליס. אז הספר יצא כבר בגרסת אלפא, זאת אומרת ששליש מהספר כתוב, ומתחילים למכור אותו במחיר מלא. ומקבלים פידבק מהקוראים, ולפי הפידבק ממשיכים, עוצרים את הפרויקט, משנים קצת, ניגשים לנושאים שהקוראים רוצים, לפי שזה נראה עכשיו, כנראה שהספר ימשיך עד הסוף. ובאמת הרבה קוראים משתפים פידבק ורעיונות וכו'. יש לי בלוג כזה שאני כותב בו לעתים קרובות מה שאני מגלה על עולם התכנות, blogclips.tech, ואני כרגע עובד בתל אביב מהבית, בחברה חמודה שנקראת Cycognito, שמתעסקת עם סייבר וביג דאטה ופונקשנל פרוגרמינג, אז את מי שזה מעניין כל הנושאים האלה ורוצה להגיש את מועמדותו, שידבר אליי. אפשר למצוא אותי בטוויטר או תוך שתמצאו את זה דרך. יאללה, אז על מה אנחנו נדבר? אז קודם כל אנחנו נדבר על איזה עולם, על איזה סוג מערכות Data Oriented Programming מתיימר לעזור. אחרי זה נראה מה זה Data Oriented Programming, מה העקרונות של Data Oriented Programming בכלל, ונראה איך ליישם Data Oriented Programming ב-JavaScript. כאשר האתגר המעניין זה איך להשיג ב-JavaScript Data Immutability. מה ש-Data Oriented Programming עושה, זה שהוא מתיימר להקטין את הקומפלקסיטי של מערכות מידע. אז מה זה קומפלקסיטי? בתכנות יש לנו שני סוגי קומפלקסיטי. הקומפלקסיטי הראשון זה Computational Complexity, שזה כמה resources המכונה צריכה להשקיע כדי להריץ את הקוד שלנו, על זה אנחנו לא נדבר. אנחנו נדבר על ה-System Complexity, שזה כמה משאבי מוח בני אדם צריכים להשקיע כדי להבין את המערכת. אז כשאני אומר פה המערכת מורכבת, זה אומר שקשה להבין אותה. כשאני אומר שהמערכת היא simple, זה אומר שיותר קל להבין אותה. ואנחנו נרצה לתת עקרונות שמאפשרים למערכות שאנחנו בונים להיות פחות מורכבות להבנה. ומה זה מערכות מידע? מה זה information system? information system זה מערכת שעושה מניפולציה לדאטה שלא שייך לה, לדאטה שחי בדאטאבייס, באיזשהו סרוויס, באינטרנט. זה מערכת פתוחה, זה לא מערכת סגורה כמו נגיד משחק מחשב, שהדאטה מתחיל בתוכנה ומסתיים בתוכנה. ובמערכות כאלה JavaScript הוא ממש מצטיין כדי לכתוב תוכנות, נגיד מהסוג הזה, שמטפלות בדאטה שבא מבחוץ. למשל, איזשהו ווב סרוויס בנוד שמקבל דאטה מדאטאבייס או מסרוויס אחר ומעביר אותו, מפעיל עליו איזשהו ביזנס לוג'יק ומעביר אותו כג'ייסון, או איזה וורקר שמאזין לקיו, עושה איזשהו אנריצ'מנט, איזשהו קומפיטיישן ומעביר אותו הלאה, או גם פרונט-אנד אפליקיישן, שמתקשרת עם איזה בק-אנד ומנהלת איזשהו סטייט, מגיבה לפעולות של היוזר ומעדכנת חזרה את הבק-אנד. אז כל אלה זה דוגמאות של information systems. אני מתאר לעצמי שרובנו פה, אם אנחנו עובדים בהייטק, אז אנחנו עובדים כן באיזשהו information system. מי שכותב משחקי מחשב, אז אולי לא, אבל מי שבעולם של ביג דאטה, של ווב, בין אם זה פרונט-אנד, בין אם זה בק-אנד, אז זה כן נכנס ל-information system, ודאטה אוריינטד פרוגרמינג יעזור לו לכתוב מערכות יותר מורכבות. פחות מורכבות. אז אם אנחנו רוצים במילה אחת, במשפט אחד לסכם, מה זה Data Oriented Programming? זה פרדיגמה שמטרתה להקטין את הקומפלקסיטי של Information System, ואיך היא עושה את זה? ובשביל זה מקבלת את השם Data Oriented Programming, שמתייחסת לדאטה
כ-first class citizen או כ-value. זאת אומרת שהדאטה הוא ישות בפני עצמו, שיש לה זכות קיום וזכות של אזרח ממחלקה ראשונה, כמו במחלקה ראשונה בטיסה. ומה זה אומר, תכלס? אז קודם כל זה אומר שהדאטה הוא מותר לו לחיות מחוץ לקוד. הוא לא חייב להיות hidden באיזשהו class, כמו בג'אווה נגיד. זה העיקרון הראשון. העיקרון השני זה שהדאטה הוא מיוצג על ידי data structures גנריים, כמו hash maps, vector, set, list, ולא כאיזשהו algebraic data type, או איזשהו record שבצורה סטטית אומר, הדאטה שלי מורכב מהשדות א', ב', ג' וד'. שני הדברים האלה פחות או יותר מקבלים אותם בחינם ב-JavaScript. העיקרון השלישי שהוא יותר קשה ליישם ב-JavaScript זה שאנחנו לא רוצים to mutate data. בגלל שדאטה אנחנו מתייחסים אליו כמו value, למשל מספר. מספר זה value, המספר 42 הוא נשאר 42 לנצח. וגם כשאני מוסיף ל-42 1, אני מקבל 43, אני לא משנה את 42. אותו דבר עם string, כשאני עושה concatenation של שני סטרינגים, אני יוצר סטרינג שלישי. אני לא נוגע בסטרינג, לא הראשון ולא השני. אז בדאטה oriented programming אנחנו נרצה את אותו דבר גם עם דאטה. אם יש איזשהו hashmap שהוא מורכב משדות, ואני רוצה עכשיו למרג'ד אותו עם hashmap אחר, אז אני לא אגע לא בהשמאפ הראשון, לא בהשמאפ השני, אלא אני אצור השמאפ שלישי, שהוא התוצאה של הקומפיוטיישן של המרג'. ולמה זה טוב? אז יש הרבה הרבה סיבות כלליות, לא קשורות לג'אבסקריפט, אני אעבור עליהם ממש ממש בקצרה, ומי שזה מעניין אותו יכול או לקרוא בספר או לחפש באינטרנט, נכתבו על זה נחלי דיו, אז אני, בגלל זה אני ארוץ על זה יחסית מהר. בגדול בגדול, זה מונע hidden side effect. אני קורא שיש אפשרות למיוטיישן, אני מעביר את הדאטה שלי לפונקציה, אני לא יודע מה קורה עם הדאטה. אולי שינו לי אותו, אולי לא שינו לי אותו. אני צריך או לסמוך על המימוש, או לקרוא את הדוקומנטציה, או לקרוא את הקוד. כשהדאטה הוא אימיוטבל, אני קורא לפונקציה, אני מובטח לי שהדאטה שלי לא משתנה. כשאנחנו בעולם של מולטי-סרדד, זה עוד יותר כואב אם אנחנו מאפשרים מיוטיישן. יש הרבה יתרונות משיקולים של לכתוב יוניט טסטים, הרבה יותר קל לכתוב יוניט טסטים לפונקציות שרק מחזירות דאטה ולא משנות דאטה. אם אנחנו צריכים לנהל סטייט, כמו למשל עם רידאקס או מובקס בפרונט-אנד, או שצריך לעשות איזשהו אופטימיסטיק לוקינג בשביל מערכת שהיא צריכה לטפ... בקונקרנסי גבוה, בסקייל גבוה, אז זה שאנחנו מפרידים בין הסטייט לבין סנאפשוט של הסטייט, כאשר הסנאפשוט הם אימיוטבל, זה מאפשר לנו להוריד את המורכבות בסדרי גודל. סתם דבר חמוד, נגיד בג'אבסקריפט, לא יודע אם חשבתם על זה פעם, אבל אם יש לכם array עם אלמנט אחד, מספר 2, וarray אחר עם אלמנט אחד, המספר 2, האם שני הארייז האלה הם שווה שווה? אם תשאלו האם A שווה שווה ל-B, אז ג'אבסקריפט יגיד לכם לא, כי זה לא אותו רפרנס, כי ההשוואות בג'אבסקריפט הם by reference. אם אתם רוצים להשוות by value, אז צריך לכתוב קוד שעושה את זה, שבודק value value. שהדאטה הוא immutable, אז מותר לי להשוות references, ולהגיד אם הרפרנס לא השתנה, אז הדאטה לא השתנה. וזה מאפשר לספריות כמו immutable.js, לגרום למימושים של ריאקט להיות יותר מהירים, ובגלל זה לא יודע כמה אתם מתעסקים בפרונט-אנד או בבק-אנד, אבל מי שקצת מתעסק בפרונט-אנד, בריאקט המון המון דוחפים את הנושא של immutability. אז זה מעלה את השאלה בעצם, האם immutability בכלל זה רלוונטי ב-Node.js? ולמה יש פה שאלה? קודם כל, Node.js הוא single-threaded. זה דבר אחד. והרבה מהבעיות של ה-immutability הם בעולם שהם multi-threaded. דבר שני, במובן מסוים, service classy express ב-Node.js הוא stateless. ה-state מנוהל בדאטאבייס, הוא לא מנוהל בזיכרון של הפרוסס. אז במובן מסוים, זה שאנחנו עושים ארכיטקטורה מבוזרת עם מיקרו-סרוויסיז, שכל סרוויס מתקשר אחד עם השני על ידי העברת דאטה, על ידי העברת דאטה שהוא עובר the wire ולכן הוא immutable, זה פותר לנו הרבה מהבעיות. הלבל הבא זה לקחת את אותו עיקרון של data exchangement services בתוך סרוויס אחד, ולהגיד שהפונקציות שלי או המודולים שלי בתוך אותו פרוסס ידברו גם עם דאטה שהוא immutable. אולי לפני שתתקדם, תגיד כמה מילים גם על החסרונות, כי יש לזה גם חסרונות לשיטה הזאת. תגיד, למשל?
יודע, אתה בסוף לא, לא מעביר אף פעם רפרנסים, אתה כל הזמן מייצר אובייקטים חדשים, תעביר אובייקט גדול ו... או, אז הרמת לי להנחתה, תודה רבה. מי זה שדיבר? לא ראיתי. רותם. רותם. אז הצ'אלנג' זה לעשות את זה בצורה אפישנט. ואנחנו נראה, זה, מה, זה המטרה של ההרצאה היום, להראות לכם איך לעשות, איך to manipulate immutable data בצורה אפישנט. אם תרצו, לחתוך את ההוגה ולהשאיר אותה שלמה, או לאכול את ההוגה ולהשאיר אותה שלמה. והסיבה שהמיטביליטי הוא לא, הוא תפס רק בשנים האחרונות, שתי סיבות. בגלל שקודם כל המחשבים לא היו מספיק חזקים, ובאמת זה לא היה אפישן, וגם האלגוריתמים לא היו מתאימים, וכפי שתראו בסוף של ההרצאה, יש היום, כבר משהו כמו 10-15 שנה, אלגוריתמים מאוד מאוד מתקדמים, שמאפשרים to manipulate immutable data בלי performance penalty משמעותי. אני לא אגיד בלי בכלל, אבל בלי סדר גודל של בעיה בפרפורמנס. יש עוד היבט שגם מעבר לבעיית פרפורמנס שיכולה להיות, אם אנחנו לא רגילים לכתוב קוד שהוא immutable, ואנחנו רגילים לכתוב mutation in place, אז לפעמים זה נראה מוזר וזה דורש איזשהו לימוד, איך לעשות את זה. אבל זה רק עניין של הרגל. זה לא עניין של מהותית, זה יותר קשה. אני רץ מהר מכיוון שאני רואה שהזמן עובר. אז באמת נשאלת השאלה, איך אפשר להשיג immutability בג'אבסקריפט? ונמצאתי לקראת ההרצאה, המשפט היסודי של ג'אבסקריפט, כל בעיה בג'אבסקריפט אפשר לכתוב על ידי ספרייה, ו... שינויים לסטנדרט, לאקמסקריפט. ואתם תראו איך הספריות עוזרות לנו להשיג immutability, ואם תחזיקו מעמד עד הסוף, אתם תראו גם איך הסטנדרט הולך להשתנות, בקרוב, בימינו ממש. אוקיי, אז זה מה שרותם רמז אליו, הדיפ קלון, ככה היו עושים שנים בעולם של ליסט, היו ליסט שהכילו את כל הדאטה, אפשר לממש אשמה בעזרת ליסט, ובגלל שליסט הוא פונקשונל, אז כל פעם שעושים שינוי הכי קטן, צריך להעתיק את כל הליסט. וזה גרם לליסט להיות, להישאר שפה אקדמית, כי היו בעיות פרפורמנס. טריק חמוד בג'אבסקריפט, לא לפרודקשן, אבל למשחקים, אם אתם לא יודעים איך לעשות דיפ קלון, פשוט תעשו סטרינגיפיי ופארס. זה לא קוד בולט פרוף, זה לא קוד טוב, אבל זה סתם טריק חמוד. אז הנה לדוגמה, נגיד יש לי... יש בעיה עם זה. אני בטוח שיש הרבה בעיות עם זה. זה סבבה, אז רק כאילו צריך להגיד פה כוכבית שזה יכול להישבר. לא יודע אם אתם שומעים אותי. שומעים, שומעים. אני רק אמרתי, זה לא לפרודקשן, זה יש הרבה בעיות, אם יש circular references ופונקציות ודברים שהם לא דאטה, יש מלא מלא בעיות, אבל למשחקים שלנו זה מספיק טוב. אם תחפשו באינטרנט, תמצאו מימוש יותר טוב לדיפ קלון. אז לדוגמה, לקונטקסט שלנו, נגיד שיש לנו מערכת של ספרייה, של השאלת ספרים אונליין, ויש בה יוזרים. ואיך אני מייצג יוזר? עם רקורד שמורכב מכמה שדות, האימייל, ההיסטורי, שזה כל הפעולות שהיוזר עשה, מה שכתבתי פה, UGRA, תדמיינו מערך עם, לא יודע, 100,000 רשומות, וכל מיני דיטיילס. אחד מהדיטיילס זה הסים שבתוך הפרפרנסיז, האם הוא רוצה לראות את האפליקציה בדארק או בלייט. אוקיי, ונניח שעכשיו אני רוצה לעשות עדכון ליוזר, אז בגלל שאני רוצה להיות immutable, אז מה אני עושה? אני קודם כל יוצר קלון של קלי, קיבלתי updated קלי, ואז אני משנה את updated קלי, ואני משנה נגיד את הסים מלייט, מדארק ללייט. ומה קרה לקלי? המקורי כמובן, הוא נשאר דארק, כי נגעתי בקלון. אז זה ה-essence of the immutability. כשאני רוצה לשנות דאטה, אני לא משנה דאטה, אני יוצר גרסה חדשה של הדאטה. מאוד דומה למה שאנחנו עושים בגיט, כשאנחנו עושים קומיט, אנחנו לא עושים את הקוד הישן, אנחנו יוצרים גרסה חדשה של הקוד, והקוד הישן עדיין נגיש. ואפשר לעשות דיף בין הקוד החדש לישן, אפשר לעשות כל מיני דברים, אז עם מיוטבל דאטה גם מאפשר לנו לעשות את זה. ובאמת אחד השימושים המגניבים למיוטבל דאטה בפרונטנד זה טיים טראבל. אפשר מאוד מאוד בקלות לממש אנדו, אנדו אינסופי, אנדו אחורה כמה שתרצו, בלי בעוד פרפורמנס, לא בזיכרון ולא ב-CPU. כמובן, memory consumption על הפנים, CPU consumption על הפנים. אז אל תעשו את זה. בואו נעבור לשלב הבא.
אז מה אפשר לעשות? עכשיו תקחו שתיותי שנייה, תנשימו עמוק. בעצם, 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 אם הדאטה הוא אימיוטבל, אז אין לי בעיה לשתף אותו. נגיד את זה עוד פעם. אם איכשהו אני מצליח להבטיח שהדאטה הוא אימיוטבל, כל השדות של המאפ שלי לא משתנים, אז כשאני רוצה ליצור גרסה חדשה, השדות שהערכים שלהם דומים, אני יכול פשוט לשתף אותם. כמו בגיט, כשאני יוצר קומית חדש, אני לא מעתיק את כל ההיסטוריה. הקבצים שלא השתנו, אני רק שומר פוינטר אליהם. וזה בגלל זה כשאתם עושים קומית בגיט ופוש, זה לא לוקח שעות, לא מעלים חזרה את כל הריפוזיטורים, מעלים רק את הקבצים שהשתנו. וגם גיט וגם אם יתבל דאטה, מממש אלגוריתם שנקרא structural sharing. אז בואו ניקח את הדוגמה שלנו, בצהוב זה ה-original Kelly, בכחול זה הגרסה החדשה, ובירוק, צהוב פלוס כחול יוצא ירוק, זה מה שמשותף. אז הקלי המקורי היה לו details, email והיסטורי, והקלי החדש, email, הוא מצביע לאימייל הקודם, היסטורי, הוא מצביע להיסטורי הקודם, ולא משנה כמה אלמנטים יש שם, וזה קורה ככה. עכשיו, הדיטיילס הוא כן משתנה, אז הוא לא יכול להצביע לדיטיילס המקורי, הוא מצביע לדיטיילס חדש. אבל הדיטיילס החדש, הוא לא מעתיק הכל, כי בדיטיילס החדש, הבוקס אותו דבר, אז הוא משותף. והפרפרנסיז הוא לא משותף, אבל הפרפרנסיז חלק משותף וחלק לא משותף. אז למעשה, הסיבוכיות של האלגוריתם הזה זה כעומק העץ. פחות או יותר. איך עושים את זה בג'אבאסקריפט? אני בטוח שעשיתם את זה, אולי לא קראתם לזה בשמו structural sharing, על ידי הספרד אופרטור. אני מתחיל פה מהכלי, ועכשיו ה-updated כלי, תראו איך אני יכול לכתוב את זה עם הספרד אופרטור. אז אני אומר, תיקח את כלי כמו שהוא, חוץ מדיטיילס, את הדיטיילס תיקח כמו שהוא, חוץ מפרפרנסיז. את הפרפרנסיז תיקח כמו שהוא, חוץ מסים. ובגלל שהספרד אופרטור עושה שלו קופיינג, אז הקוד הזה הוא יכול לרוץ מהר, ולא משנה כמה אייטמים יש לי בהיסטורי. מה הבעיה? הבעיה זה קצת סיוט לכתוב ככה. קודם כל זה error prone, זה הרבה manual, וזה כולה להכין, לעשות update לשדה, אפשר למות מזה. ואם לא למות, להתאבד. הממה, כל בעיה בג'אבאסקריפט פותרים עם ספרייה. אז יש ספרייה מאוד מאוד פופולרית שנקראת לודאש. אני לפני כמה חודשים גיליתי שיש לה גם flavor functional, שנקרא לודאש FP, שהוא נותן immutable data manipulation. אז לודאש יש לו פונקציה שנקראת set, שיודעת לקבל path. לדוגמה, אני מעביר לסט את כלי ואת הפאס שאני רוצה להתקן, details, preferences, sim, ואת הערך החדש, ומה הסט עושה? הפלייבור האימיוטבל, לא הרגיל. הוא מחזיר לי עותק של כלי עם השינויים. אז אם אני מסתכל ב-updated כלי, הסים הוא light, כמו שביקשתי ממנו, אבל... אופס, מה קרה פה? סליחה לי. קרה פה משהו אחר. אופס, תקלה קטנה. בגלל שלא עשיתי רפרש. אבל הכלי המקורי הוא נשאר light. הגרסה המקורית לא השתנתה. ועכשיו תראו את הדבר היפה. ההיסטורי, אתם זוכרים, זה המערך הענק, הוא ממש שווה שווה מבחינת רפרנסיז, לא מבחינת תוכן. ואני מראה לכם פה שבג'אבאסקריפט, מערך ריק לא שווה שווה למערך ריק. אז היסטורי הוא עבר ב... אז חוזר לחכם שלי להשוואה. סליחה? אין ברירה. רגע, מישהו שאל או זה תקלה? תקלה. אז ההיסטורי עבר by reference, ולכן זה זול. עכשיו, למה זה עובד? כי הדאטה הוא immutable. אם עכשיו מישהו ייגע בהיסטורי של הכלי הישן, אז הוא יקלקל את ההיסטורי של הכלי החדש. אז אסור לעשות את זה. ה-structural sharing עובד רק שאנחנו ממושמעים ומבטיחים לא לגעת, לא לעשות mutation in place. כל המיטיישן צריכות לעבור דרך פונקציות של לודאש, למשל. וזה הבעיה. שהמיוטיישן יכולות לקרות by accident, ואז אופס. ועוד בעיה קטנה או גדולה, תלוי בסגנון תכנות שלכם, זה שאם אני מעדכן שדות עם הדיינמיק, עם הפס הזה שמורכב מסטרינגים, אז זה קצת מקשה על ה-ID, שהוא צריך לעשות לי, אם אני פה, אז ה-ID לא ייתן לי אותו קומפליט לסים. אין לו דרך לדעת, זה הכל דינמי. ואם אני רוצה לעשות ריפקטורינג, גם יקשה עליו קצת. אז זה המינוס של השיטה הזאת. אבל מה? כל בעיה בג'אבאסקריפט פותרים על ידי ספרייה. אז יש ספרייה שפותרת את שתי הבעיות האלה.
אז קודם כל יש לעשות פריז לאובג'קט בג'אבסקריפט, והנה קוד שגנבתי מ-MDN, איך לעשות דיפ פריז. אז יש קוד רקורסיבי שעושה דיפ פריז, אני לא אעלה אתכם בפרטים, תנו לקחת אותו אחר כך, אבל אני אראה לכם רק איך זה עובד. אני לוקח אובייקט, כלי, אני מקפיא אותו, אז אני מקבל פרוזן כלי, ועכשיו תראו איזה פלא, אני מעדכן את פרוזן כלי ללייט, ולא, הוא לא מסכים, הוא נשאר, הסים נשאר דארק. תגידו, וואו, זה קרה לי מתחת לאף, אז אם אתם לא רוצים את זה, אז תהיו בסטריקט מוד. וכשאתם בסטריקט מוד ומנסים לגעת בשדה נסטד של אובייקט שהוא דיפלי פרוזן, אז תקבלו אקספשן. אז זה קצת פותר לנו את בעיית המשמעת, או מאפשר לנו לפתור את בעיית המשמעת. תכף תראו איך אימר פותר את זה, וגם את בעיית הטייפ. אז בואו נראה. כי עדיין צריך לזכור להפעיל את הפריז, אולי מישהו ישכח. אז עכשיו, אימר הוא מאפשר לנו פתרון לסטרקטורל שירינג שהוא טייפ פרנדלי. איך הוא עושה את זה? אותה דוגמה, עד שתשתממו ממנה. אז קלי. עכשיו, אימר הוא עובד עם פונקציית פרודיוס, שמקבלת את האובייקט המקורי, ואת אנונימוס פונקשן של העדכון שלי. אז האנונימוס פונקשן מקבל משהו שאני קורא לו דראפט, ואני מעדכן את הדראפט. ואימר הוא מספיק חכם כדי להחזיר לי אובייקט מעודכן. אז הנה, updated כלי, הפים שלו הוא light, והכלי המקורי הוא נשאר dark. איך הוא עושה את זה? למישהו יש ניחוש? מישהו שיודע, שלא יגיד, אם נעשה ראונד שני, למישהו יש ניחוש איך הקסם הזה יכול לקרות ברמת אימר. איך על ידי שהתקנתי פה אובייקט בתוך אנונימוס פונקשן, הוא הצליח להחזיר לי עותק של האובייקט הקודם עם structural sharing. באיזה טכנולוגיית JavaScript הוא משתמש? או באיזה פיצ'ר של השפה אימר משתמש? אחד, שתיים. טוב, עכשיו מי שיודע שיגיד? צריך רמז. מתחיל ב-P. פרוקסי. יפה מאוד. אז פרוקסי זה מין קסם כזה של JavaScript שאסור להשתמש בו, אלא אם כן אתם ממש ממש יודעים מה אתם עושים, או שספרייה יודעת את מה שהיא עושה. זה פשוט מג'יק. אם חשבתם שג'אבסקריפט זה בלק מג'יק, אז פרוקסי זה בלק מג'יק, לא יודע איך אומרים. וגם על הדרך, אימר בי דיפולט, הוא עושה פריז לאובייקט. אז אחרי שהתקנתי את כלי, קיבלתי אפדייט את כלי, אני כבר לא יכול לשנות, לגעת בו. אז זה פתר לנו את שתי הבעיות שהיו לנו. גם לא צריך יותר משמעת, כי אימר דואג על הפריז, וגם הוא טייפ פרנדלי, מבחינת טייפ סקריפט, או ה-ID פה הוא יכול לתת לי השלמות, אם הוא חכם. זהו, סיימנו. מי שאל על הפרפורמנס? שכנעתי אותך שאין בעיות פרפורמנס? או שעדיין יכול להיות בעיות פרפורמנס? רותם. לא פרפורמנס, זיכרון אמרתי, אבל כן, אם הספריות כמו אימר וזה, באמת פותרים את זה בצורה אלגנטית. אוקיי, אז לא, לא סיימנו. אתם צריכים עוד לסבול אותי קצת. למה לא סיימנו? זה, מה שאני הולך עכשיו להגיד, זה משהו מרתק שקשור קצת להיסטוריה של JavaScript. אז מי שנרדם, תתעוררו בבקשה, אני הולך לספר לכם דברים חמודים. ונחזור לשנייה ל-1995, לשנה שבה ברנדן אח יצר את JavaScript בעשרה ימים. אבל לפני זה, טיול קטן בתיאוריה של מדעי המחשב, טיול ממש ממש קטן, למעש, בעצם יש לנו שני שימושים למפות. מה שאנחנו קוראים ב-JavaScript Object, מפה, אנחנו משתמשים בה לשני דברים שנראים דומים, אבל למעשה הם מאוד מאוד שונים. הדבר הראשון זה מה שראינו עד כאן בהרצאה, רקורד. רקורד זה מידע שיש לי על Entity. זה הדרך שלי לייצג מידע שיש לי על Entity שחי איפשהו בעולם. למשל, המידע שיש לי על היוזר. וברקורד, באופן טבעי, אין לי מיליון שדות. יש לי שדות שהם נסטד. כמה שדות מקסימום היה לכם ברקורד ברמה אחת? 5, 10, 20, 30, לא 100 ולא 1,000. אז כדי לטפל ברקורד, אין לנו אימר ופתרון מדהים. אין לנו שום בעת פרפורמנס. אממה, יש סוג מפות אחר לגמרי. אני קורא לו אסושיאטיב ארייז, שזה קולקשן. עכשיו אני צריך, נגיד בג'ייסון, להחזיר כל מה שאני יודע על כל היוזרים שלי, או על 100,000 יוזרים שלי במערכת. אז עכשיו אני אצור מפה שיש בה 100,000 שדות, ברמה אחת.
אבל זה associative array, זה לא record. אם פה ה-values של ה-fields הם יכולים להיות כל דבר, integer, string, מפה וכו', פה בדרך כלל ב-associative array ה-values הם דומים מאותו טייפ. כל record כזה הוא מידע על user. מה הבעיה של ה-associative array? שהם יכולים לגדול, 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 בלי סוף. ואם אני אשתמש בטריק של אימר, או של load.fp, או של הספרד אופרטור על ה-associative array, מה יקרה? רותם? תן לאחרים לענות קצת. הם ביישנים, אתה התלמיד הטוב, אז אני פונה לך. מה יקרה? מישהו אחר, זה לא שאלה מאוד קשה. מה יקרה אם אני אעשה structural sharing על מפה של 100,000 שדות? מבחינת ביצועים. מישהו? אמיץ? טוב. אז מה שיקרה זה שאני עתיק 100,000 שדות. וגם אם אני עושה שלו קופי, זה ייקח זמן. למה זה עבד עם רקורד? כי הייתה לי הנחה סמויה ושהיא די סבירה, שבלבל מסוים אין לי הרבה, אבל ב-associative array זה נשבר. וג'אבאסקריפט בלבל אותנו עם זה, בגלל שהוא משתמש באותו אובג'קט ליטרל, גם בשביל זה וגם בשביל זה. אז שאלתי את אדון ברנדאי אח ביום שישי, למה? בטוויטר, זה הכיף של טוויטר, ואני מזמין אתכם, הוא מאוד חמוד. ברנדאי הוא אחלה גבר, הוא עונה תוך שתי דקות. כל שאלה שאלתי אותו בטוויטר, שתשחד איתו של אולי 20 הודעות, הוא ענה. וכשהלכתי לשמור שבת ביום שישי, ראיתי שלא ענה, במוצאי שבת אמרתי לו, היי, למה לא ענית? והוא ענה. אז תנצלו את זה. הוא אחלה גבר, הוא חכם מאוד, הוא גם נעים, תנצלו את זה. אפשר לשאול אותו, ונראה לי שהוא אוהב את זה. אז, קודם, אז שאלתי אותו, למה ב-1995 החלטת הוא רפרזנט גם רקורד וגם אסושיאטיב הרי במפה. למה לא שני קונסטרקט שונים? אז בהתחלה הוא אמר לי משיקולי זמן, והוא אמר לי, לך תקשיב לרעיון שלי. אז הלכתי להקשיב לרעיון. זה רעיון של 3 שעות, שמישהו מראיין אותו, מעין פודקאסט כזה, 3 שעות, ואני נשבע לכם, אין דקה של מנוחה. 3 שעות, סופר סופר דחוס. כל דקה, עוד בומבה, עוד סיפור על מיקרו... מלחמות בין מייקרוסופט לנטסקייפ, על סן, על ג'אווה, על פלאש, על... גם דחוס וגם ארוך. אז אפשר כל יום להקשיב 5 דקות, ואתם לא תשתעממו. בסוף בסוף הוא אמר לי, הוא ציטט לי את ההוקאם רייזור, plurality should not be posited without necessity. אתה צריך סיבה ממש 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 טובה, כדי ליצור שני דברים בשביל דברים שהם דומים. והברקה של ג'אווסקריפט זה ליצור דבר אחד. זה ייקל עלינו מאוד, אנחנו מפתחי JavaScript לאורך השנים, זה שכל דאטה מסוג אסוציאטיבי, אנחנו יכולים עם אובג'קט ליטרל to represent, ולא צריך להגיד, אם יש לי פה רקורד או פה... זה בעבודה נתנה? אני לא צריך להגיד אם יש לי רקורד או קולקשן, זה מאוד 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 מפשט. ולפי דעתי זה אחד הדברים שגרמו ל-JavaScript לתפוס כל כך טוב, עד שנהיית היום אולי השפה הכי פופולרית בעולם. אז עד כאן סיפורי ברנדן. עכשיו, עכשיו תכלס, מה עושים? יש לי associative array, 100,000 entries, איך אני יכול ליצור עותק חדש בלי לשלם את ה-100,000 עתקות? דרך אגב, בגיט הבעיה הזאת לא פתורה. אם עכשיו תיצרו בגיט פולדר עם, לא יודע, 2,000 קבצים, תנסו לעשות קומיט, הקומיט יהיה מאוד מאוד איטי. וכל קומיט שיבוא אחריו, שנוגע בקובץ אחד בתוך הפולדר, יהיה מאוד מאוד איטי. אבל מה? לא עושים את זה. בפולדר, בדרך כלל, בקוד, כמה קבצים יש באותו פולדר? 20, 30, 40, 100, לא 100,000. אם תרצו לאתגר את גיט, תראו שזה נשבר. אבל אנחנו יותר חזקים מגיט, בג'אבאסקריפט אף פעם לא נשברים. אז אנחנו צריכים פתרון. הפתרון נקרא HAMT. Hash, Map, Try, T-R-I-E. זה הברקה של איזה מדען, זיכרונו לברכה, שנקרא פיל בגואל. אנחנו מתערבים לסוף, אז תקחו לי רגע. שנקרא פיל בגואל, בינתיים הוא הולך לעולמו, צעיר מדי, שהמציא דאטה סטרקצ'ור מגניב מאוד, שנקרא HAMT, והוא מאפשר את הדבר הזה שנראה בלתי אפשרי. להחזיק מפה גדולה כאוות רצוננו,
ושהעדכון גרסה יהיה ככה, ב-O של אחד. איך הוא עשה את זה? אז אני אראה לכם על, על, על array, וזה אותו דבר על מפה. אז זה אני קורא beyond infinity. עד עכשיו היינו עד האינסוף, עכשיו אנחנו מעבר לאינסוף. פשוט מאוד. כאילו, אחרי שרואים זה פשוט. נניח שיש לי מערך עם 9 אלמנטים. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ואני רוצה לעדכן את המקום ה-5 במערך, ולשים במקום המספר 5 את הסטרינג ביף. אז אם אני עובד עם משחק שרינג הנאיבי שראינו עד עכשיו, אז אני צריך להעתיק 8 איברים, ו... אז אם 8 זה בסדר, אבל אם היו 100,000 זה לא היה בסדר. אבל מה היה הברקה? לייצג את הוקטור כעץ. ואז לעשות כאילו שהכל נסטד. וכשהכל נסטד אין לנו בעיה. כי הפנלטי או הפרפורמנס שאנחנו נשלם זה לפי עומק העץ. ופה הברנצ'ינג פקטור הוא 2, ואתם רואים שהכחול זה הגרסה החדשה. כל החלק השמאלי הזה, כל ארבעת האיברים האלה במערך, מקבלים אותם על ידי העתקה אחת. ברגע שבנוד הזה אני אומר שאני כמו הקודם, אז כל התת עץ הזה קיבלתי אותו בחינם, בהעתקה אחת. ולמעשה, מה הסיבוכיות של האלגוריתם הזה? לוג N. תגידו לוג N, זה עדיין יכול לגדול. אז מה הם עשו החכמים האלה? הם אמרו, בוא, במקום ברנצ'ינג פקטור של 2, נעשה ברנצ'ינג פקטור של 32. ותביאו לי מספר שהלוג 32 שלו הוא גדול מ-10, אין מספר כזה. 32 בחזקת 10 זה לא נכנס בזיכרון של שום מחשב. אז עד שתגיעו לבעיות סקייל האלה, יהיה לכם בעיות אחרות. לכן, בצורה פרגמטית, לא בצורה תיאורטית, האלגוריתם הזה של ה-HAMT הוא נחשב או של 1. כי במקסימום יהיו לי, לא יודע, 7 עתקות, או 7 כפוש. איזשהו מספר קבוע קטן. הם לא מאמינים לי, בואו נראה את זה. אז יש ספרייה, JavaScript שנקראת Immutable.js, שמממשת HAMT, ואני אראה לכם אותה בפעולה. אז אני יוצר פה מפה עם 10,000 קיז. אוקיי, הקיז שלי זה אלו 0, אלו 1, אלו זה, עד אלו 9999. אוקיי? 10,000. עכשיו אני לוקח את המפה הזאת והופך אותה למפה immutable. עכשיו זה כבר דאטה סטרקצ'ור אחר לגמרי, זה כבר לא אובייקט JavaScript רגיל. אז יש לי big map וביג מפ immutable. ביג מפ, אם אני עובד עם השלו קופי הרגיל, שאני רוצה להתקן, ואני כל פעם מעדכן שדה אחד, אז אני יכול להריץ את זה 10 פעמים, זה לוקח 88 מילישניות. בוא נעשה את זה עוד פעם, 67 מילישניות, בסדר? 70 מילישניות בערך. 10 פעמים, עדכון אחד לוקח 50 מילישניות. עכשיו תראו, הביג מפ immutable, אותו קוד בדיוק, 10,000 עדכונים, פי 1,000, ופחות או יותר אותו זמן, או קצת פחות זמן. אוקיי? זאת אומרת, הרווחתי פה סקייל של 1,000. אז למעשה זה עובד ב-O של 1. זה מה שרציתי להראות לכם. אם אתם לא מאמינים לי, אתם חושבים שאני עושה פה קסמים, מרמים המספרים, המצגת, קודם כל פה היא אונליין, כל מה שאני עושה פה זה לקרוא לפונקציית eval של JavaScript, יונתן, אתה איתנו? נתקעת. בדיוק במילות סיכום, בסה. Evil is evil. נראה לי שיונתן הוא לא שלום. דיפ, בחור דיפ מאוד. נתקע מהצועים. זה לא immutable. כן, אין הצבעה עליו. נחכה עוד כמה שניות ואז מקסימום אנחנו נעבור לג'ורדן. ג'ורדן, אתה שומע אותנו? טוב, אני רואה שיונתן התנתק לגמרי. בינתיים שג'ורדן עולה, אני מזכיר, יש לנו את הלינק בצ'אט, יש לנו פה 50 איש בזום, 19 מתוכם נרשמו להגרלה, אז בסוף אנחנו נעשה הגרלה ויש הרבה דברים לחלק, אז שווה להירשם. פשוט תפתחו את הצ'אט של הזום ותגללו עד למעלה, תמצאו את הלינק.
אני שולח שוב את הלינק. סבבה, אני עוד רגע שולח, ואז... רגע, יאללה. אין לינק. רגע, שנייה, על האש, על האש. מדהים שאתה נרשמת 10 פעמים. יעקוץ את כולם בסוף. שומעים אותנו? כן, שומעים אתכם. דברו רגע שוטף, תעשו שיתוף מסך, עידן. שנייה. נתחיל אז. יאללה, במעבר חד. תודה רבה ליונתן שהוא לא יתעשו פה. כן, אני אפסק את חשמל. אחר כך נחזור לשאלות, וקבלו את ג'ורדן, להרצאה הבאה. יאללה. טוב, אני אשתדל למהר קצת בגלל כל התקלות הטכניות. בכל אופן, אני לא יודע אם שמעתם מקודם, אז אני אתחיל מההתחלה. קוראים לי ג'ורדן, אני אדבר היום על פרלל טסט. המטרה העיקרית שלי תהיה לעזור לכם, כלומר להקנות לכם כלים שבהם אתם תוכלו להשתמש בהם ולמזער את הזמן הריצה של הטסטים שלכם. אתן לכם קצת מוטיבציה, אני אראה לכם למה לחסוך זמן זה נורא נורא חשוב. נעבור אחר כך קצת ונסתכל על איך טסטינג פריימורקס שונים מממשים מקביליות במערכות שלהם, כלומר יכול להיות כמה דרכים שבהם יכולים לממש את זה, אפילו באותו פריימורק, ועל ידי זה שאתם תבינו איך זה מתבצע מאחור הקלעים, אתם תוכלו להשתמש בזה כדי לבצע אופטימיזציות בקוד שלכם ובאמת למזער את הזמן ריצה. טוב, אז אני אתחיל. לפני שאני אחזור, אכנס למוטיבציה, אני רוצה קודם כל להעביר איזה עניין. הרבה פעמים טסטינג פריימורקס משתמשים במושגים קונקורנסי ופרליזם באינטרצ'יינג'בלי, כאילו באופן שוטף, אבל הם לא באמת משתמשים במונח בדרך הנכונה, לכן זה היה חשוב לי קצת להעביר את זה. קונקורנסי בעיקר בא לידי ביטוי בצורה שבה שני תהליכים יכולים להתמצע בזמנים יחסית חופפים, אבל זה לא אומר שהם חייבים להתבצע כל פעם ממש במקביל. כלומר, זה קצת מזכיר מולטי-טרדינג על סינגל קור CPU, כלומר, מאבד עם ליבה אחת, יכול להיות שיש קונטקסט סוויץ' כל כך מהר, ולכן זה נותן איזושהי אשליה שבה הדברים קורים במקביל, אבל זה לא בהכרח נכון. בניגוד לזה, פרלליזם באמת אומר שדברים ממש מתרחשים באותו הזמן. זה קצת יבוא לידי ביטוי בטסטים, כי אנחנו נראה שיש פריימורקים שמשתמשים למשל ב-worker threads או ב-sub-processing, ואז באמת אנחנו נוכל לנצל כמה ליבות ב-CPU שלנו. יש כאלה שמשתמשים למשל ב-promising, ואז אמנם יש לנו, לא יודע, ליביו וי וכל מיני דברים כאלה, אבל הקוד של JavaScript שלנו באמת ירוץ כל פעם לחוד. אלא אם כן, נשתמש באמת בכמה פרוססים או בכמה טרדים. טוב, מבחינת מוטיבציה, הנה יונתן חזר. טוב. מבחינת מוטיבציה קצת, באמת כמו שציינתי, המטרה שלנו היא לחסוך בזמן. עכשיו, החיסכון בזמן יכול לבוא לידי ביטוי בכמה דברים. בין היתר, למשל, בכל מה שקשור לקונטקסט. אני למשל, שאני מפתח, ברגע שאני סיימתי לפתח, אני מתחיל לעבוד על הטסטים, ואז אני כל פעם מחכה שהטסטים ירוצו. או גם אם אני שם וואץ', אני כל פעם מעדכן את הקוד, מחכה שזה ירוץ, בזמן הזה, לא יודע, מסתכל בטלפון, פותח את הפייסבוק, ועד שאני חוזר, אני קצת מאבד כזה את הקונטקסט, כאילו מה ביצעתי. לכן זה נורא נורא חשוב, אני חושב שאם אנחנו נוכל למזר את הזמן של זה, זה יעזור לנו אחר כך, לא לאבד את הקונטקסט של מה שביצענו. עוד משהו שבא לידי ביטוי, זה הרבה פעמים בטסטים שלוקחים באמת נורא הרבה זמן, למשל ב-end-to-end test, כאשר יש לנו טסטים שיכולים להתרחש אפילו עשרות דקות, ואז הרבה פעמים במצבים האלה, אנחנו לפעמים נרצה רק לבדוק את ה-happy pets, בגלל שאני רוצה לחסוך בזמן, ולא להריץ גם את כל ה-edge cases, או מקרים שיש בהם שגיאות, ולראות שאנחנו מטפלים בשגיאות, ואז אם אנחנו נוכל לחסוך בזמן על ידי מקביליות, אולי דווקא כן נוכל לבדוק גם את המקרים האלה. אז באמת זה יכול לעזור מבחינת, בהרבה מאוד בחינות. עכשיו אני רוצה קצת לדבר על הפריימורקים השונים, לפני שאני אראה קצת איך זה עובד, כי כל אחד באמת משתמש במימושים שונים, אני עדיין אעשה איזושהי סקירה קצרה, ואראה כל אחד מהם האם כן משתמשים בפרלל טסטים או שלא משתמשים. אז באמת למשל ב-JST ו-AVA, באופן בילט-אין אתם אפילו לא צריכים לציין את זה, זה ההתנהגות הדפולטיבית, הוא מפעיל לכם פרלל טסט. עכשיו, העניין זה שיש דברים שאפשר או לקנפג, או איזשהם אופטימיזציות שאפשר לעשות, במידה ובאמת מבינים איך זה עובד. הם גם עובדים בצורה נורא שונה. אחר כך, בהמשך, אני אסביר ואפרט, שנבין איך זה עובד יותר לעומק. מבחינת מוקה, אז מוקה בדיפולט לא עובד בצורה מקבילית,
כלומר, צריך להרים איזשהו דגל, ובנוסף זה רק מגרסה 8. כן, יש אופציה להפעיל את זה בגרסאות הקודמות, אבל צריך איזשהם ספריות חיצוניות. אז ככל הנראה, אם אתם לא בקיאים כל כך בנושא ואתם משתמשים במוקה, אז כנראה שאתם לא מנצלים את הפיצ'ר הזה, אפילו ברמה הכי פשוטה. מבחינת עוד פריימורקים, ג'זמין למשל, אין בו שום תמיכה, אפילו ספריות חיצוניות, לא שאני מצאתי, סייפרס גם אין דבר כזה, כדאי לא להתבלבל בפיצ'ר של סייפרס, שבו אפשר למשל ב-CI להפריד את הטסטים בין מכונות, זה משהו שהוא שונה, אין שם איזושהי ניצולת של מולטי-קור CPU, הג'אבסקריפט הוא לא רץ במקביל או משהו כזה, זה קצת שונה וזה לא מה שאני אדבר עליו, אני אתמקד על דברים קצת אחרים. טוב. אז קודם כל, קצת על טסטינג פריימורק, באופן כללי, מה קורה שמריצים אותם. אז בין הדברים הראשונים שקורים, כאשר אתם מריצים את הטסט ראנר שלכם, מה שהוא עושה, הרבה פעמים אתם מביאים לו איזשהו פאטרן, למשל לחפש קבצים שנמצאים באיזשהו תיקייה, או שיש להם איזושהי סיומת של קובץ, למשל נקודה ספק. הוא ייקח את הקבצים האלה והוא ידחוף אותם לתוך תור. עכשיו, במקביל, מה שהוא יעשה, הרבה פעמים שאתם מפעילים אותו בפרלל, הוא ייצר כמה פרוססים, או שאולי פרוסס יחיד, במידה ואתם לא משתמשים במקביליות. ואז הם יצרכו את הקבצים מהתור הזה, הם כל פעם יקחו קובץ אחד, יפעילו עליו את הטסטים, יסיימו, יעברו לקובץ הבא וכך הלאה. עכשיו זה נותן לנו איזשהו רמז כשאנחנו עושים את זה. זה קצת מרמז לנו שכאשר אנחנו מבצעים טסטים על אותו הקובץ, אז הטסטים באותו הקובץ הם לא מתרחשים במקביל. כי רק פרוסס אחד מבצע בהם, עובד, כל פרוסס עובד כל זמן נתון על קובץ אחד, והוא לא מבצע את זה באופן דפולטיבי, באופן מקבילי. אחר כך נראה גם איך אנחנו יכולים כן לגרום לזה לקרות. מה שכן, מישהו אולי מכיר פריימורקים כמו איבה, שלמשל יש תחכומים שם יותר מגניבים, אני אפרט על זה בהמשך, אז אל תתפסו אותי בדיוק במילים ותהיו קטנוניים. אני אפרט על זה אחר כך. קצת לגבי איך זה עובד. אז בגדול, כמו שציינתי, כשאנחנו משתמשים במקביליות, והראנר שלנו עובד, הוא מייצר איזשהו worker pool. הוא מייצר איזשהם סאב-פרוססים, שבסופו של דבר הם אלה שמריצים לנו את הטסטים, והמספר שהוא בוחר בצורה הדפולטיבית, זה N פחות 1, כאשר N... ג'ורדן, אתה איתנו? איזה בעיות יש היום? אני יכול לחזור עכשיו. רגע, יונתן, עוד רגע. איי, איי, איי. יונתן, תתנה תורך, יש רפרנס אליך בסוף. אהה, חשבתי שאני אימיוטבל. איזה קרצה מולה, יונתן, באמת. מי מדבר? אני לא רואה. רותם? רותם, רק רותם אהב את ההרצאה. לא נכון, יפה, ממש יפה. לא, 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 כולם אהבו את ההרצאה. אהה, חבל שלא סיימנו, היה הפתעה בסוף. תחזור בסוף, תחזור שוב. בסוף, בסוף, יש עוד הפתעות. כרגע אבל הוא ירדו למטה. כן, הם ירדו עוד רגע. אני חושב שזה זמן טוב. טוב, יאללה, רוצים לראות, שתי דקות נותרו לי. תומר, תנהל את האירוע, תומר. אני מגיע לאישור. האמת שזה לא היה בקפק 2, זה המקרים ותגובות, אתה יודע, אתה בדיוק מגיע לממלכת אי ודאות בשלבים האלה. תכניס איתך את פעם הבאה את ארז, לניהול סיכונים. כן, צריך לעשות... עוד רגע, יונתן, במידה ולא הצליחו לעלות, אז... איזה קטע. אז ג'ורדן עוד רגע עולה... נחזור לפייס טו פייס. אנחנו נחכה עוד רגע. זה בעיה באינטרנט במשרד? מה הבעיה שם? דוד, רואים יפה מאוד. יונתן, אם אפשר את הבצ'אט, את הלינק למצגת שלך, אמרת שאתה... כן, איפה ל... אני אשלח אותו פה בזום? כן, בצ'אט של הזום. צ'אט של הזום זה בדרך כלל אומרים לא להשתמש בו. טרנזיאנט, אבל... צ'אט. עכשיו שומעים אותי? כן, יפה. טוב, אני אמשיך מאותו מקום שהייתי. עברתי מחשב בגלל התקלות. אז אני אפתח רק את המצגת שוב פעם. טוב, אני הייתי פה.
יופי. טוב, בכל אופן, שנייה אחת. טוב, כפי שציינתי, אנחנו בוחרים בין פחות אחד וורקרים, בגלל שאין זה מספר הליבות ב-CPU, ואנחנו רוצים בכל זמן נתון להשיג את כל הליבות שלנו ב-CPU. ככה נוכל להביא לאיזושהי אופטימיזציה. עכשיו לקחתי את כל המידע הזה, כאילו, רק התחלתי עם כל זה, באתי לאחד הפרויקטים הגדולים אצלנו בחברה, שדרגתי בדיוק את הגרסה של מוקה ל-8, גיליתי שיש איזה פיצ'ר מגניב כזה של מקביליות, באתי, הלקתי את הדגל וזה, הרצתי, חשבתי שהכל יהיה סבבה, שאני אביא לאיזה שיפור, ואז גיליתי משהו נורא מפתיע. שהרצתי את זה במקביל, ככה סתם, על היוני טסטינג שלנו, שגם ככה לקחו כמה שניות, קיבלתי את האפקט ההפוך. כמו שרואים פה, לקחתי תמונת מסך מהפרויקט הזה, וגיליתי שדווקא שהרצתי את זה באופן מקבילי, אז זה לקח אפילו יותר זמן. ואז באמת חשבתי, אולי קינפקתי משהו לא נכון, עשיתי משהו לא נכון, לא, אולי אני לא מבין את הקונספט. ואז התשובה, אחרי שגיליתי אותה, היא לא כל כך הפתיעה אותי, אבל באופן כללי, הבעיה שזה קרה, הסיבה שזה לקח יותר זמן, זה בגלל כל ה-overhead של לייצר עוד פרוססים, ולבצע את כל ה-inter-process communication. כלומר, העובדה שעכשיו אני צריך לבקש מערכת הפעלה, לייצר לי פרוססים, לתקשר ביניהם, יש איזשהו פרוסס שמסנכן בין כל זה, מעביר את הטסטים אליהם לצורך העניין. זה דווקא גרם להעטה של זה, אם זה שהביצוע במקבילי הוא בפועל יותר מהר. אפילו דוגמה טובה זה הטסטים של מוקה, שעם 740 יוני טסטים, עדיין להריץ את זה באופן סדרתי, זה היה יותר מהר. בכל אופן, עכשיו כאילו זה נורא מעניין אותנו, מתי זה בכלל טוב, למה מישהו עשה את זה, אם זה בכלל גורם לטסטים לרוץ יותר זמן. ואז באמת גילית את הדברים הבאים. יש איזשהם use cases שבהם, אם אנחנו משתמש, אז אנחנו כן יכולים להביא לאיזשהו ביצוע בשיפורים. לצורך העניין, אחד מהם זה כאשר אנחנו מריצים טסטים על כל מיני אלגוריתמים עם הרבה מאוד מידע, ובאמת מפעילים נורא נורא את ה-CPU, ואז מהמצבים האלה, דווקא מאוד יכול להביא לשיפור. בנוסף, בג'סט, כפי שציינתי, ההתנהגות הדפולטיבית זה כן להריץ את זה במקביל, ובאמת זה בגלל שג'סט מרנדר כל מיני קומפוננטות שהן נורא מורכבות, ובאמת זה דורש איזושהי עבודה מה-CPU. ואז באמת במצב הזה, בגלל זה ג'סט בחרו ללכת בגישה הזאת ובאופן דפולטיבי להפעיל את זה. אז אגב, משהו נורא מעניין, אם אתם מפעילים ג'סט בשרת ומפעילים עליו יוניט טסט, אתם יכולים להגביל את הכמות של הפרוססים שהוא ישתמש בהם לאחד לצורך העניין, זה אפילו יכול להביא לשיפור בביצועים. חוץ מזה, באמת אם יש לכם באמת הרבה מאוד טסטים, אתם צריכים באמת על משהו נורא חריג, למשל הרבה מאוד יוניט טסטים כדי שזה באמת יביא לאיזשהו שיפור. והמקרה האחרון, לדעתי שאני מצאתי, זה כאשר יש לנו טסטים עם הרבה IO, למשל, סרוויס שמבצע קריאות לשרת, או כל מיני שרתים שמדברים אחד מהשני, רשימות לבסיס נתונים, או לפייל סיסטם, שימוש למשל ב, לא יודע, רביט, או כל מיני דברים כאלה אחרים שמתקשרים ביניהם. באמת במצבים האלה, ה-CPU שלנו לא עובד, אבל על ידי זה שאנחנו נמקבל את הפעולות, אנחנו עדיין יכולים להביא לאיזשהו שיפור. אבל אם זה שזה נורא מפתה במצבים האלה, שיש לנו טסטים של IO, להגיד למשל, טוב, אני אריץ כמה שיותר טסטים שיש לי, סליחה, כמה שיותר פרוססים, ולא יודע, כל אחד מהם מבצע שאילתה, עדיין יש למשל דברים שאנחנו צריכים להיזהר מהם. אם באמת אני אקח את הדוגמה של הדאטאבייסים, יכול להיות אולי מקרים שבהם יש לי מספר מוגבל של קונקשנים, או שאולי אני באמת מבצע את הבדיקות האלה בסביבה האמיתית, ואז אולי אני מאמיס עליה. אולי אני שולח יותר מדי בקשות לשרת, והוא לא מצליח להתמודד איתם, אם אני שולח באמת הכל באותו רגע. כל מיני בעיות כאלה אחרים, גם race conditioning, זה באמת חשיבה שהיא שונה, אז כאשר עושים את זה, באמת צריך נורא להיזהר, אבל אם עושים את זה בצורה נכונה, באמת אפשר להביא לאיזשהו שיפור משמעותי. עכשיו פה אני רוצה קצת לדבר על concurrency שקורה באותו הקובץ. יש שתי גישות לזה. כלומר, כפי שציינתי מקודם, המקביליות שאנחנו מבצעים היא ברמת הקבצים, כלומר כל קובץ יעבוד באופן סדרתי, אבל אנחנו יכולים להפעיל כמה טסטים מכמה קבצים באותו זמן. עכשיו במקרה שבו אנחנו רוצים לבצע מספר טסטים באותו קובץ בו זמנית, אז יש כמה גישות לבצע את זה. הגישה הראשונה היא להשתמש ב-Worker Threads, שזה איזשהו API חדש, חדש יחסית לפחות ב-Node.js, שמאפשר לנו להשתמש בטרדים ולהריץ את ה-JavaScript שלנו באופן מקבילי, או להשתמש בפרומיסים, צורך העניין. אבל גם אם אנחנו משתמשים בפרומיסים, זה לא נגיד תופס לנו את המקרים שבו אנחנו
מבצעים דברים שהם CPU אינטנסיב. במקרים האלה זה לא יביא לנו לשיפור, אבל באמת כפי שציינתי, במקרים של IO זה דווקא כן יכול לעבוד. ופה למשל בתמונה הראיתי איזשהו פיטפול, שלצורך העניין יש לנו טסט שמבצע עבודה מאוד קשה על ה-CPU, וטסט שמבצע עבודה מאוד לא קשה, שפשוט עושה IO, ובמצב הזה, אם הטסט הראשון ירוץ קודם, הוא יכול לתפוס את כל ה-CPU, והטסט השני בכלל לא ירוץ, כי הוא פשוט ייתקע. במצב הזה, למשל, Worker Threads כן יכול להביא לאיזשהו שיפור, אם נשתמש בכמה פרומיסים, במידה והפרומיס השני לא התחיל, והתחיל לעשות את העבודה ה-IO שלו, אז זה דווקא לא יעבוד. כלומר, זה לא יביא לאיזשהו שיפור. פה באמת הראיתי עוד איזשהו פיטפול שצריך לשים לב אליו מבחינת race conditioning. לצורך העניין, בתיאוריה עשיתי פה איזשהו סרוויס שיש לו את הפעולות הבאות, פעולה של כתיבה ופעולה של מחיקה, משהו נורא פשוט, ואז באמת אפשר לראות פה איזשהו שני טסטים, הטסט הראשון בודק את ההכנסה של רשומה, הטסט השני בודק מחיקה, ומה שאנחנו עושים את הדבר הבא, בהכנסה אנחנו מכניסים רשומה, סופרים כמה רשומות יש לנו ובודקים שזה שווה לאחד, כלומר שנכנס שם רשומה. ובמחיקה עושים משהו דומה, מאכלסים קודם בביפור את הדאטאבייס שלנו, מוחקים את הרשומה ואז בודקים שיש לנו אפס רשומות. שאם אנחנו נריץ את זה במקביל, אנחנו יכולים לקבל כל פעם תוצאה שהיא שונה. כלומר, יכול להיות מצב שקודם כל אני מכניס רשומה בטסט הזה, במקביל הטסט השני רץ, בביפור שלו הוא מכניס עוד רשומה, וכאשר פה אני אבדוק כמה רשומות יש, אני אקבל 2 ולא 1. ואז הטסט שלי ייכשל. כשמריצים טסטים במקביל, יש כל מיני use cases שאנחנו צריכים נורא להיזהר בדברים שאנחנו עושים, וכל טסט לבצע בצורה נורא פרטנית. כלומר, למשל במקרה הזה, כאשר הייתי עושה את הבדיקה, לא הייתי צריך לספור כמה רשומות יש לי, הייתי אולי צריך להכניס כל רשומה עם איזשהו מזהה ייחודי, ואז לבדוק שקיימת רשומה בבסיס נתונים שלי עם אותו מזהה ייחודי. זה לצורך העניין איזשהו צורה שונה שבה יכלתי לבדוק את זה. ואז זה גם היה פותר את הבעיה, וכן הייתי יכול להשתמש במקביליות. אז לפעמים אתם לוקחים פרויקט שהוא קיים, ופתאום מתחילים להשתמש בזה, אז פתאום דברים אולי לא יעבדו ככה out of the box, וצריך באמת להסתכל על דברים ביותר קפדנות. טוב, פה זה פחות מעניין, נדלג על זה. אז אני רוצה להראות קצת איך עושים את זה עם פרימורקים באמת מוכרים, איך אנחנו עושים קונקורנצי באותו הקובץ. במקרה של ג'סט, יש לנו איזושהי פונקציה, כלומר, כאשר אנחנו מגדירים את הטסט שלנו, אנחנו יכולים לקרוא לפונקציה שם שנקראת קונקורנט, ואז במצב הזה שני הטסטים האלה ירוצו במקביל. לא צריך איזשהם ספריות, לא צריך שום דבר, בניגוד למוקה, שפה באמת צריך להתקין איזושהי ספרייה חיצונית. מה גם שהיא לא קומפטיבול עם גרסה 8 ומעלה, שזה נורא חבל. עכשיו קצת השוואה, אני קצת לא דיברתי על איבה, אז אני קצת אולי אסגור את הפינה הזאת. איבה נוקט בצורה קצת שונה. כאשר אנחנו מאתחלים את איבה, הצורה הדפולטיבית שלו, אחרי שהוא סורק את כל הקבצים שלנו, הוא מייצר פרוססים כמספר הקבצים. זה יכול להוביל להרבה מאוד בעיות. למשל, אם יהיה לי 1,000 קבצים של טסטים, והיו מקרים כאלה שאנשים באמת התלוננו. אפשר להגביל את זה, אבל צריך להיזהר מזה. אם אני אריץ יותר מדי טסטים ככה בצורה מקבילית, זה יכול ליצור בעיות. מעבר לזה, הוא גם אגב, הוא מריץ את כל הטסטים כפרומיס ישר, הוא יכול להריץ את כולם במקביל באיזושהי צורה, ואם למשל כולם מבצעים איזושהי קריאה לסרוויס, זה יכול פשוט להקריס את הסרוויס. או קריאה לדאטאבייס, זה יכול לנעול פתאום טבלאות, ואז אנחנו יכולים לעבור טיימאוטים, ואז טסטים יכולים להתחיל להיכשל. אז צריך להגדיר את זה בצורה נורא נורא טובה, אבל אם נעשה את זה, זה באמת יוביל לשיפור מאוד משמעותי. חוץ מזה, ג'סט לצורך העניין מבצע את זה בצורה מאוד מאוד טובה, בגלל שהוא מלכתחילה תוכנת לעבוד בצורה הזאת, הם לקחו את זה ממש מהתחלת הפיצ'ר הזה ופיתחו את זה, בניגוד למוקה שזה כזה, הטסטים הפרימוקס השונים כבר השתמשו במקביליות, ואז הוא סוג של בא והוסיף את זה, אז במוקה יש לנו הרבה מאוד בגים. למשל כל מיני פונקציות כמו only או before all, כל מיני הוקים כאלה, הם לא עובדים. באמת, חוץ מהרשימה שיש פה, יש עוד דברים שאני אפילו לא הכללתי. כי זה כבר ירד לי מהמצגת, כאילו זה באמת היה יותר מדי. מוקה לדעתי עושה את זה בצורה מאוד מאוד לא טובה. חוץ ממשהו שלא ציינתי אגב, זה שג'סט משתמש ב-worker threads, שזה גם נורא טוב ל-use case שלו, שאנחנו מבצעים בדיקות בדפדפן למשל. אנחנו משתמשים ב-Jest עם React, או עם איזשהו framework שונה בפרונט-אנד, אז שם ה-worker threads באמת יכולים להביא לאיזשהו שיפור, זה כאשר אנחנו משתמשים בפונקציה שמקודם הראיתי, שקראו לה concurrent. אבל כאשר יש לנו מספר קבצים, Jest עדיין ייצר כמה פרוססים, פשוט באותו קובץ, אם נשתמש בקונקורנט, אנחנו נשתמש במולטי-טרדינג. קצת, גם ג'סט יש לו איזושהי בעיה בצורה הזאת, שקצת חסר לו דוקומנטציה בכל העניין של הקונקורנט. יש שם גם כמה באגים, אבל באמת הרבה פחות מהדברים האחרים.
גם שם באמת צריך לעשות דברים בנורא זהירות. חוץ מזה, יש לנו גם שיטות שונות של מקביליות, אני רק רציתי להזכיר את זה, לא להיכנס יותר מדי לעומק, זה בא לידי ביטוי למשל בסייפרס, למרות שיש עוד פריימורקים שאפשר להפעיל את זה בהם. כל העולם שב-CICD אנחנו רוצים אולי להפריד את הטסטים שלנו בין מכונות. התמונה פה זה מהדוקומנטציה של סייפרס, אז אנחנו לוקחים איזושהי דוגמה שבה הם מפעילים את זה על מכונה אחת, והטסטים רצים באופן סדרתי, זה לוקח באמת הרבה מאוד זמן, כאשר הם מחלקים את הטסטים בין מכונות, הם יוצרים פה איזשהו שיפור נורא נורא משמעותי בזמן הריצה של הטסטים. חוץ מזה, אם יש למישהו שאלות... טוב, נראה שאני לא שומע, תומר. שאלת ניסיון, אתה שומע? רגע, כן, שנייה. כן. שומע אותך. לא, זה היה סתם לבדוק אם אתה שומע, אין לי שאלה. טוב, אני מקווה שהבנתי עם שאלות, או שלא פשוט הפלתי עליך יותר מדי מידע, הלבלתי אתכם. תגיד לי שאלה קטנה, אולי איכשהו במקרה זה שתי הרצאות שלנו קשורות, האימיוטביליטי של הדאטה, אתה חושב שזה יתרון, כשאתה מריץ דברים במקביל? אתה לא יודע מה עושה. יכול להיות איזה יתרונות ויכול להיות איזה חסרונות, כאילו אני חושב שהבנתי למה אתה מתכוון, למשל שאתה מייצר כמה פרוססים, כל הדאטה שלך מתכפל, כי פרוססים לא חולקים בדאטה. למשל במולטי-טרדינג כן יש איזושהי השתתפות בדאטה, ואז... זה יכול להביא לאיזשהו שיפורים, למשל יש לנו באמת כמויות מאוד גדולות, צריך לעשות הרבה מאוד initialization, זה הרבה פרוססים עם הרבה מאוד initialization מאוד מאוד ארוך, יכול להביא לתוצאה שלילית. אוקיי. עוד מישהו? טוב. טוב, תודה רבה. תודה רבה, היה מאוד מעניין, ממש מלמד. תודה רבה, אז אני אתן רגע קצת אינטרו. אתה ליונתן, אתה סיומת, לא? אנחנו ניתן עכשיו את האדרן. איי, איי. אז עוד רגע יונתן יעלה באמת וידבר על החמש דקות האחרונות מההרצאה שלו. מה שכן, התחבנו פה לזמנים, ואני לא רוצה שנאבד אנשים, אז אנחנו נעשה רגע את ההגרלה, ולאחר מכן יונתן יוכל לסיים, ואם יש לנו גם שאלות ליונתן, הוא יהיה זמין לאחר מכן. אז עוד רגע אנחנו נתחיל. עשית... איך אתה רוצה? טוב, אני אשתף רגע את המסך, תגידו לי שאתם רואים אותו. אוקיי, אז אנחנו בעצם מגלילים בהתחלה כרטיס לכנס Node.jlv שרץ השנה בנובמבר. בוא נראה. אוקיי, יהר מקס, מי זה? רק תנו לי אישור שאתה נמצא פה. היוזר הזה נמצא פה, אם לא אני מחפש עוד בן אדם. אוקיי, אנחנו מגרינים עוד פעם כרטיס ל-Node.jlv. דם. מני. כן. מודה באשמה. יאללה, מזל טוב, נתראה בכנס. תודה. לך כרטיס היום או מחר. אנחנו מגרינים עכשיו שני כרטיסים לאינטליג'יי. בעצם שני האימיילים הבאים שיעלו יקבלו שנה קופון לשימוש באינטליג'יי. אז רותם התחדש, ויש לנו פה איזשהו אימייל שנקרא ג'אנק. זה אני. מי זה אני? תגיד. אני מוכן לתרום את האינטליג'י שלי למישהו. אז בואו נראה למי אתה תורם אותו. יש מאוד כזאת, אתה מתחיל לכתוב ב-VS Code. הוא כותב בסבליים, מה? אוקיי, איץ 13. כן, מגניב, תודה רבה. איתמר, מגניב, אז אני שולח לך היום או מחר. תודה. עידן, אתה שומע אותנו? כן.
אני שם על מיוט. עידן, אתה שומע? טוב, אנחנו מגרילים עכשיו שני קופונים לוולט, מתנת לושה. אז יש לנו פה את דורון ועומר. אתם נמצאים פה? דורון ועומר. עומר, מיכאל יערי, גם פה? כן, דורון פה, זה כיף, תודה. ודורון, אז מגיע אליך, ועומר מיכאלי פה. כתב, טיל. אני חושב שזהו, אבל... דן, אתה שומע אותי? טוב, אז נראה לי שעד כאן. יונתן, אתה... אם יש שאלות, אני כל מי שזכה פה, אני אשלח לו ב-24 שעות הקרובות. זהו, אז באמת היה לנו מיטאפ קצת טכנית מאתגר, אבל תודה רבה ליונתן ולג'ורדן שלחמו פה בעוז נפשם. יונתן, אתה רוצה לתת אדרן של החמש דקות? כן, אני אתן, לא אדרן, תן את הסוף, מה שנקרא. אני אתן את הסוף. יונתן מתחיל, אם אפשר רק את לינק למצגת של ירדן, בבקשה. כן, אנחנו נדאג לזה, אנחנו נשלח את שני המצגות, גם יונתן, אנחנו נפרסם אותם בעמוד המיטאפ, בתגובות, גם תוכלו לתקשר איתם אחר כך בטוויטר או איפה שתרצו. טוב, אצלי מה שקרה זה המחשב, לא החשמל ולא האינטרנט. יש להם פיצ'ר מגניב במק שהוא לא מודיע לך כשהסוללה הולכת להיגמר, פשוט מחבר, אז כל פעם זה מפתיע אותי מחדש. תסלחו לי. אוקיי, אז היינו בשלב שכמעט לקראת הסוף, שראינו שיש אפשרות בג'אווה סקריפט, עם ספרייה, to manipulate data at scale. עכשיו נשארת בעיה אחרונה לפתור. עדיין, יש לי עכשיו immutable JS object, שאומנם אני יכול to manipulate והכל סבבה, אבל מתישהו, אולי אני ארצה להעביר אותו ל-third party library, שהוא כתוב ב-JavaScript, והוא לא מכיר את immutable JS. מה אני אעשה אז? אז אפשרות אחת זה להעתיק חזרה. יש פונקציה from immutable to JS, כמו שיש mid-JS, יש from JS, יש to JS. אבל מה? כל הרווח שהיה לי בפרפורמנס, אני עלול לאבד אותו, אם המפה שלי היא ענקית. אז עכשיו from immutable to JS, אני אצטרך להעתיק nested. אז הפסדנו הכל. אז מה? אתם רואים את המסך שלי? Proxy the game. עוד פעם הפרוקסיז יצילו אותנו. כמעט כל דבר בג'אווסקריפט אפשר לפתור עם פרוקסי, ותראו איך. אז יש לי את המפת יוזרים שלי, מפה בג'אווסקריפט. תדמיינו שזה מפה עם 100,000 יוזר. אני מתרגם אותה למפה ב-immutable map, עם from.js. ועכשיו יש לי ייצור כזה שהוא לא ג'אווסקריפטי, אז אני לא יכול להגשת אליו ככה כמו object ג'אווסקריפט רגיל. רואים פה אני מנסה ואני מקבל exception. מה עושים? Fake it until you make it. אני יכול לכתוב פונקציה שמחזירה פרוקסי מעל ה-immutable JS, והפרוקסי יגיד ל-JavaScript engine איך, איזה קוד להריץ כשיש, כשניגשים בפרופרטי של ה-immutable JS שלי. זה לא כזה מסובך, צריך לכתוב פשוט פונקציית get. ומי שממש רוצה להדר, אז הוא יכול לכתוב פונקציית set, ופונקציית own keys, ופונקציית כל מיני, ואז אני יכול אפילו לעשות reduce או map על ה-immutable JS שלי. עכשיו אני לא אעלה אתכם בכל הפרטים האלה, אני רק מראה איך אפשר לעשות get, ותראו איזה פלא. אני לוקח את ה-immutable users שלי, אני עושה לו fake, זה קורה מאוד מהר, לא קרה כלום בינתיים, אני רק הוספתי כל מיני מתודות, ואז אני ניגש אליו כמו אובייקט JavaScript רגיל. fake, זה ה-immutable JS, ה-faked, אני ניגש לכלי ול-details ול-preference וסם, ויש לי שם דאר. אז פה זה נראה זהו, פתרנו את כל הבעיות, אין לנו בעיית פרפורמנס, אין לנו בעיית קונברז'ן, הכל טוב בעולם המושלם. אממה, כמו שהבטחתי לכם, כל בעיה בג'אווסקריפט פותרים עם ספרייה, עם פרוקסי ועם שינוי בסטנדרט. אז תראו איזה פלא, יש אקמסקריפט פרופוזל, שנקרא פרופוזל ריקורד טאפל, שמציע אימיטבל דאטה סטרקצ'ר, להוסיף אימיטבל דאטה סטרקצ'ר לג'אווסקריפט. זה כרגע בסטייג' 2, לפי מה שהבנתי סטייג' 2 זה עוד אחד והברוזרים מתחילים לממש את זה, בסטייג' 3
כבר מממשים. והנה הפרופוזל שהם מציעים. אם נוסיף סולמית לפני אובייקט או לפני array, אז זה הופך להיות immutable. ואז זה כבר הבעיה של האנג'ין לגרום לזה להיות אופטימייז. זה כבר לא בעיית קוד בג'אבסקריפט. ותאמינו לי שהם יעשו את זה. וכל ה-API של האובייקט עובד על הטאפל ועל הרקורד. למשל, הספרד אופרטור עובד, האובייקט קיז עובד, הגט עובד, הכל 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 עובד, בלי פרוקסי, בלי מיוטבל, בלי כלום. מה עוד? Equality by value. אתם זוכרים שראינו שמערך ריק לא שווה שווה למערך ריק? אז כשזה מיוטבל זה שווה שווה, אפילו שלוש שווה. כי זה by value. וזה immutable, זאת אומרת שאם בטעות אני מנסה באקסידנט לשנות in place, אני אקבל exception. מה הבעיה עם זה? שצריך לחכות, זה עוד לא שם. זה מי שמעניין אותו יכול להסתכל בפרופוזל, וזה מתנהל כגיטאב ריפוזיטורי, אפשר לשאול שאלות, אפשר להציע הצעות, אפשר כל מיני, ויש גם playground כזה, bubble, שאפשר לשחק עם הקוד, כאילו שהJavaScript engine תומך בזה. זהו, אני רק עושה לכם חזרה את כל הטיול, את כל התחנות שעברנו. אז הג'ורנה שלנו על ה-immutability התחיל ב-deep clone, שיש בעיות פרפורמנס, שרותם הזכיר. אחרי זה ראינו שאפשר לממש structural sharing עם ה-spread operator, בצורה נאיבית, אבל זה מאוד ידני. לא יודע ש-FP עוזר לנו, אבל אז אנחנו צריכים לוותר על ה-type safety. אימר מאפשר לנו לשמור על הטייפ סייפטי ואוטומטיק פריז, אבל עדיין יש לנו בעיית סקייל, ומיוטבל ג'ס פותר את הבעיות סקייל, והפרוקסי עם הלימיוטבל ג'ס פותר לגמרי, ומה שיפתור לגמרי זה כשהג'אבסקריפט רקורדס יגיעו, אם ירצה השם, בקרוב בימינו ממש. אני רוצה להשאיר אתכם עם שאלה, האם אתם צריכים את זה בכלל? אז נדמה לי שבעולם הפרונט-אנד די יש קונסנסוס בריאג, וזה שזה מאוד עוזר לנהל סטור שהוא מיוטבל, אבל בעולם של נוד, בבק-אנד, עם איזה מיקרו-סרוויס שהוא סטייטלס, אין מה לנהל סטייט, אין סקייל, לא רואה שיש מיליוני יוזרים שאולי זה רק איזה ג'ייסון שצריך להעביר הלאה. תשאלו את עצמכם האם יש לכם ביד אסושייטיב ארי או רקורד, זו שאלה שתמיד זה מעניין לשאול אותה, למרות שזה נראה שניהם כמו JavaScript Object, לפעמים זה רקורד, לפעמים זה ארי. נדמה לי שבכל מקרה להשתמש ב-Node.fp זה רק רווח. זה די בחינם, אין בעיית פרפורמנס, שוב, אם אין לי סקייל, וזה פשוט מייפה את הקוד, אז אני לא רואה סיבה למה להשתמש בזה. דרך אגב, לא חייבים לקחת את כל Node.fp, הפונקציה שמממשת את set עם ה-structural sharing זה 5 שורות קוד. מי שירצה, אני יכול לשלוח לו את זה. כל זה ועוד אני מספר בספר. הספר הוא כתוב כשיחה כזאת בין איזה מומחה מקלוז'יר שבא ללמד את האיש הרע מג'אבה, לא האיש הרע, האיש המסכן בעולם של ג'אבה, ומביא אותו אל ההערה, שלב אחרי שלב. חצי מהדרך, אנחנו כבר עשינו דרך ג'אבה סקריפט, אבל נשאר עוד חצי השני. זה ספר חמוד לקריאה, זה לא ספר עם הרבה תיאוריה, זה מאוד מאוד פרגמטי. כל הקוד סניפט של הספר הם תומים בג'אבה סקריפט. ואם תרכשו אותו לפני שהוא יצא, אז תוכלו גם להשפיע על המשך התוכן, ולדבר איתי ולהגיד לי, יש גם לייב פורום כזה שם שאפשר להגיד, היי, מה זה השטויות שכתבת, אני לא מסכים, אני כן מסכים, למה אתה לא מדבר על זה, למה אתה כן מדבר על זה. זהו, אז אני רוצה שתיקחו מההרצאה הזאת שני דברים. אחד, שאימיוטביליטי בג'אבסקריפט זה אפשרי. שתיים, שתשימו לב עוד יותר כמה כיף לכתוב בשפה שהיא מראש מתייחסת לדאטה כישות בפני עצמה. שיש לנו את ה-object literals, ושכמעט הכל אפשר לעשות עם זה, ושהדאטה הוא נפרד מהקוד. לא כל המפתחים בעולם נהנים מהכיף הזה. אז תודו לאלוהים כל יום על זה, ותמשיכו את ההשתדלות שלכם, ותעשו עוד צעד לקראת ה-immutability. יופי, למישהו יש שאלות? שאלות, הערות, השגות. יונתן, אתה הבאת לנו קופון הנחה לספר, נכון? נכון, שניים אפילו, אני חושב, או שלושה, כמה? יש שלושה שאנחנו מחלקים, שחילקנו חינם, ואני אשלח פה בצ'אט. אה,
בעצם לינק להנחה, הספר שלך. אז אני אשים, אם אתה כבר מאיים עליי, אז אני אשלח את, את הלינק לספר. אז הנה הלינק. אבל אז תשים את הקופון גם, הלינק לא מכיל את הקופון. יש איזה קוד כזה שצריך ל... נכון. יופי. מישהו, אני, לי יש שאלה, יש מישהו מהקהל שכבר משתמש בסוג של אימיטביליטי בנוד? בנוד לא, משתמשים בריאקט ואימר. בריאקט, אימר תפס? תופס? גם ההמלצה ברידקס, ההמלצה להשתמש בזה. ויש התייחסות לבעיה שהסקייל זה לא עובד? או שמתתים את זה מתחת לשטיח? לא, אין התייחסות. בספריית פרונטנד שאני משתמש, ראיות, יש... מה יש? לא שומעים אותך כל כך טוב. מה יש? יש אלמנטים מסוימים של immutability בפנות. בילטין בתוך הספרייה? כן, ספציפית, אבל הדברים שלה זו ספרייה מאוד קטנה ויעילה. עולם אחר. איפה שאני יכול לחשוב שזה באמת יכול להיות שימושי, זה באמת בטסטים, מה שאמרת מקודם. באמת, אתה בין טסטים משנה כל הזמן איזשהו אובייקט שאתה מגדיר. ואתה לא רוצה, אתה כל הזמן יוצר, הרבה פעמים אתה יוצר הרבה פעמים קלונים של האובייקט, כדי לא לשנות את האובייקט הראשי. ואז אם אתה באמת עובד עם מיוטביליטי, אז אתה יכול בכל טסט לשנות, והוא כל פעם יוצר חדש, ואז אתה לא מתעסק עם זה. זה באמת נחמד, באמת. עוד דבר מגניב, דרך אגב, ש... אפשר לעשות, לא רציתי להזכיר פה, אבל אפשר לדבק בלי ברייקפוינט. מה הכוונה? אתם יכולים, לא משנה, בפרונטנד או בבקאנד, לתפוס איזו פונקציה שאתם לא מבינים למה היא לא עושה את מה שהיא רוצ, שאתם רוצים שהיא תעשה, להוסיף בבודי של הפונקשן, העתקה של כל המשתנים למשתנים גלובליים, נגיד הפונקציה מקבלת ABC, אז להעתיק window AA שווה A, window BB שווה B, window CC שווה C, ואז אפשר to replay. אם הכל immutable, אז מובטח לי ש-A, B ו-C לא ישתנו. ואז אני יכול לקרוא עוד פעם ל-F עם A, A, B, B, C, C, ויקרה בדיוק אותו דבר כמו מה שקרה כשבאמת הפונקציה נקראת עם הפרמטרים A, B, C. אבל רק אם זה עם הכל immutable. אז זה טריק נחמד, שאני משתמע, אני ככה אני מדבג, בלי דיבאגר, וזה מאפשר לי to repro ו... וזה מאוד נוח, זה גם איזשהו יתרון מה... אני חושב שבאופן כללי האימיוטביליטי הופך ליותר רלוונטי גם מתי שעושים דברים שפחות כיום, עושים את זה פחות בנוד, אלגוריתמים שהם מאוד דאטה סנסיטיב. שאל מה? דאטה סנסיטיב, זאת אומרת שהם מאוד דאטה אוריינטד. כן. מטריצות, אתה יודע, כמו ב-AI וכן הלאה, אז שם זה מאוד, מאוד רלוונטי. כן, שאתה רוצה לשמור את, את ההיסטוריה. נניח משחק, תחשבו על משחק שחמט, שאתם רוצים לטייל אחורה, לראות מה היה לפני 100 מהלכים. אז אם אתם לא משמשים באימיוטביליטי, אז צריך לעשות כל פעם דיפ קלון של הלוח. אבל עם האימיוטביליטי אפשר רק לשמור את הדיפים, וזה בילטין בתוך ה... ובילטין מקבלים את זה. נכון, גם האלגוריתמים שמשתמשים במשין לרנינג, לשנות את, את המטריצות, כן, ה-back propagation, אז אתה רוצה את הדלטות כאילו, וכן הלאה, וחוץ מזה גם, יש פאטרן שמתבסס על זה, CQRS, אם אני... נכון. כן. מאוד בכיוון. דרך אגב, אם אנחנו חושבים על זה מבחינת ארכיטקטורה ולא אפליקציה אחת, אז למעשה, נגיד מיקרו סרוויס, שמדברים אחד עם השני, נגיד קודם לקיו, ואחד קורא מקיו, וכותב לקיו אחר, וקורא מקיו, אז זה גם סוג של דאטה אימיוטביליטי. הכל עובר the wire, אין מיוטיישן, יש רק סטרינגים שעוברים. אז זה סוג של אימיוטבל דאטה שעובר בין הפרוססים שלנו. נכון.
זה הקטע של סטייטלסנס באופן כלל. נכון, נכון. אז במובן מסוים אפשר לגרום לכל הקוד שלנו להיות סטייטלס. ואין בעיית פרפורמנס. כאילו, אז אין סיבה לא לעשות את זה. זה רק כי התרגלנו לא לעשות. וזה יראה לנו פחות טבעי. אבל אין סיבה לשנות דאטה אין פלייס. יונתן, אתה צריך לכתוב JavaScript, גרסה חדשה, שהכל אימיוטבילי בדיפולט. אז זה מה שיהיה? זה הפרופוזל. זה מה שיהיה? באמת, לפני כמה שנים נתקלתי באיזושהי שפה ניסיונית מאוד מעניינת, שבה כותבים פרונט-אנד ובק-אנד ביחד. זאת שפה פונקציונלית שהכל באימיוטבל, בהתחלה כזה חטפתי שוק, כאילו, וואו, איך עובדים עם כזה דבר? זה כל כך שונה. אבל זה היה לפני איזה 10 שנים, אני חושב, וזה... אז ככה זה בקלוז'ור. קלוז'ור וקלוז'ור סקריפט, ככה הוא עובד. כל הדאטה סטרקצ'ור של קלוז'ור וקלוז'ור סקריפט הוא אימיוטבל בי דיפולט. לא בי דיפולט, הוא רק אימיוטבל. אין מיוטיישן בקלוז'ור. נכון, כי זה ליסט בעצם. נכון. וזה, אבל החידוש זה שזה פרפורמנס, זה לא רק ליסט. ליסט, כשמו כן הוא ליסט פרוססינג. וליסט, ליסט זה לא דאטה סטרקצ'ור שהוא סקיילבילי ושאפשר... הוא לא סקיילבילי, אבל מפות זה כן סקיילבילי. זה נכון, אבל יש בליסט, טוב, תלוי באיזה גרסה, אני זוכר בזמנו, קודם כל זה עובד עם, הוא מאוד יעיל, הרשימות האלה זה רשימות של סימבולס, זה לא סטרינגים, זה סימבולס. כן, אבל אתה לא יכול להתקן איבר באמצע הרשימה בגודל 1000, בקלות, אתה יכול רק להוסיף לראש הרשימה, זה מהיר. אבל לפעמים... הם הוסיפו באיזשהו שלב גם מפי, לא? חצי. טוב, תודה רבה. תודה לכם, היה כיף. למרות התקלות וה... היה מעניין וכיף. יופי. תודה רבה, יונתן, ותודה לכולם. נתראה עוד חודש בוורסטיל, מיטאפ פיזי, שיהיה אצלם בחברה. תודה לכם ונתראה. ביי ביי. ביי ביי. ביי.